ירמיהו למד וו. שהקדוש ברוך הוא מבקש מירמיהו, היה הדבר הזה אל ירמיהו מאת אדוני לאמור. ירמיהו, באמצעות ירמיהו. ירמיהו. ישעיהו, שליח אלוהים. ישעיהו, פרקים א', ו' ות'. קורא את הפסוק הראשון של הנביא ישעיהו הזה, הריאל פוליטי, ואני קורא את חזון ישעיהו. בימי ישעיהו. ישעיהו. שהנביאים אליהו ואלישע. אליהו. מלכים א', פרק י' ז'. אליהו עולה לשמיים. מלכים ב', פרק ב'. מי הוא אליהו? אליהו הנביא. O primeiro som dito por um ser humano, a raiz da fala humana, se pronuncia Yau. מתתיהו וחמשת בניו יוצאים פול. מתתיהו שידור ישיר, קבר מתתיהו בן יוחנן. Saying very clearly in ancient Hebrew, לחזקיהו, לחזקיהו, לחזקיהו. By the Prime Minister of the State of Israel, Mr. Benjamin Netanyahu. Ooh!